קריית גת. ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. ראשית כל, אני רוצה שהשיעור הזה קודם כל להודות למזמיני הערב שנמצאים כאן, שהשם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה, בכל מילי דמיטב, שבעזרת השם השיעור הזה יטיב לכל מי שנמצא כאן, ולאנשים שיצפו בשיעור הזה, צופים בשיעור הזה בבית. זה אחד השיעורים החשובים ביותר שאני הכנתי, ותכף תבינו על מה אני מדבר. חלקים ממנו נתתי ממש של 5 דקות בחולון, ועכשיו באשקלון. לפניכם גם 5-6 דקות דיברתי על התמצית של השיעור המלא שפה היום, ולראשונה אני דורש אותו. שיעור שהכנתי ועמלתי עליו, והכל מהרב שלנו הקדוש, רבי נחמן ברסלב, שזכותו תהיה מגנה ומצלה על כולנו, אמן ואמן. השיעור הזה כולו מוקדש היום ל... ליהולי נשמת, לינו נשמת אושר, אושרי בן גלית, משה בן ג'אלה, אותה אילן בן, אמן. קהל קדוש, אמן, אמן, אמן. שהיום יום ההילולה של רבי נתן, שתהיה מגנה ומצלה עלינו, תלמידו של רבי נחמן. אמן, רפואה וחיים. קהל קדוש, ליקוטי מוהר"ן, תורה ד', אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני הוצאתי אתכם מארץ מצרים, מבית עבדים. מה זה יציאה ממצרים? מישהו פעם שאל למה אנחנו כל כך, זה כל כך עוצמה הפסוק הזה אצלנו ביהדות? זה בעשרת הדיברות מופיע הדבר הזה. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתי אתך מארץ מצרים, מבית עבדים. אתם פעם חשבתם למה זה כזה פסוק חשוב ביהדות? למה זה כזה דבר חשוב עם ערך? אז היום קצת נבהר על זה וקצת נפשט את זה, ונצא מפה עם תלמוד, עם לימוד. אומר הליקוטי מוהר"ן, הקדוש ברוך הוא מוציא את ישראל ממצרים, והוא לא רק שכתוב מארץ מצרים, אלא מבית עבדים. הכי חשוב בעולם זה לצאת מהמצרים, לצאת מהמקום שצר לך, שמר לך, שאתה כבר מרגיש שאני כבר לא יכול לשרוד שם יותר. אבל לא מסתפק הפסוק להגיד ממרץ מצרים, אלא גם מבית עבדים. לדעת שלפעמים אתה נמצא במקום שאתה עבוד, אתה בעבדות, ואדם חייב לצאת מהעבדות הזו. אנחנו נמצאים היום בעבדות וגלות מאוד גדולה. אנחנו נמצאים היום בכזאת צרה, צרורה, שאני לא יודע איך תאר אותה. רבי נחמן פה מסביר איך יוצאים מזה. ואומר רבי נחמן, כשאדם יודע שכל מאורתיו הם לטובתו, כל המאורות שלך לטובתך, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. מאוד חשוב שתצאו מפה עם הבנה אחת גדולה. אנחנו חיים בעולם של הרבה רע. אף אחד לא יכול להגיד שאני טועה בזה. לצערי, מי שיגיד שאני טועה, אז כנראה שהוא מדומיין, או שהוא חי בארץ או מדינה אחרת. לא יודע איפה הוא חי. אנחנו חיים במקום שהרבה עושים רע אחד לשני. אנחנו חיים במקום שאנשים חיים היום שכל מה שקורה להם זה רע להם. הם לא רואים שזה לטובתם. לא לימדו אותנו בבית ספר שכל דאביד רחמנה לתו אביד. לא לימדו אותנו שאין רע בעולם, הכל טוב. לא לימדו אותנו את זה. לא חינכו אותנו להבין שכל מה שקורה איתך זה לטובתך. היום אתה לא מבין, מחר תבין. לא לימדו אותנו את זה. אנחנו מגיל קטן לומדים רק לא את זה. הכל מלמדים אותנו, רק לא את זה. הכל מסבירים לנו, רק לא את זה. אומר רבי נחמן, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. כל מה שקורה לי, אני בוטח בקדוש ברוך הוא. השם עשה את זה בשבילי לטובתי. אין שום דבר רע יורד מן השמיים. וזאת בחינת מעין עולם הבא. זה יציאה מארץ מצרים. זה יציאה מבית עבדים. כי כשאדם חושב שמישהו פגע בו, הוא עדיין עבד של אותו המקרה או אותו איש. אבל אם הוא יודע שמי שבסוף שלח את מי ששלח, או מה שעשה לו, מי שעשה לו, בסוף הכל ביד השם, אז הוא כבר לא במצרים. הוא לא בבית עבדים.
אדם שרוצה שהפסוק הזה, שמובא בספר שמות, יתקיים בו, צריך לדעת שכל מה שקורה איתי, זה לא מישהו עשה לי. זה הקדוש ברוך הוא עשה לי. יציאת מצרים ויציאה מבית עבדים, זה הבנה אחת, ידיעה אחת ברורה. אף אחד פה לא מסוגל לעשות לי רע, אם הקדוש ברוך הוא לא נתן לזה חותמת, צא לדרך, תעשה לו. מה הסיבה? אל תכנסו לזה. מגיע לי, אני משלם על עבר, גלגולים קודמים, השם מנסה אותי, זה הניסיון שלי, לא יודע, מיליון ואחד תורות בזה. זה קרה, לא אתה עשית לי. לא אתה הראת לי. לא אתה אמרת לי. אם השם היה רוצה, היה סוגר לך את הפה דקה לפני. היית נפטר שנייה לפני. היית עושה אחורה פני, היית מתעלף. לא יודע מה. אם אתה כבר אמרת, השם יודע למה עשית את מה שעשית ואמרת. אני צריך לקבל באהבה. אם קיבלתי באהבה, אני מצדי כבר יצאתי ממצרים. יצאתי מבית עבדים. יצאתי מהגלות הזו. אני כבר בחירות. אומר רבי נחמן, זאת הבחינה אם אין עולם הבא, כמו שאמרו חכמים זוכרנו ברכה, בפסחים ג', ביום ההוא יהיה אדוני אחד. יבוא יום, ויהיה השם אחד. כולנו פה נגיד תמיד, הכל ממנו. הכל לטובה. הכל שלו. לא סתם זה קרה. יבוא יום, נגיד, השם אחד. מי זה השם אחד? השם, אני. אני השם. יבוא יום, שני מילים. כולם פה ישמעו ויבינו. אני השם. יגיד לך, הקדוש ברוך הוא, אני עשיתי את זה. הנה, תראה למה. מתי זה יהיה? לעתיד לבוא, עולם הבא. אומרת הגמרא בפסחים, מה עם ישראל מברך על הטובה? הטוב והמטיב. ועל הרע, מה מברך? דיין, האמת. כשאדם עכשיו קורא לו טובה, אז הוא מברך עליה הטוב והמטיב. ושמישהו נפטר, מה הוא מברך? ברוך, דיין, האמת. אומר, ולעתיד לבוא, עולם יהיה כולו טוב, וכולו, כולו, כולו, כולו הטוב והמטיב. שיהיה שם השם ושם אלוקים, אחדות אחד. לא יהיה יותר רע. אז אי אפשר להגיד ברוך דיין האמת, אפשר להגיד רק הטוב והמטיב. יבוא עולם, שזה עולם הבא, אין צרות, אין מחלות, אין מיטה, אין תמותה, אין בעיות כלכליות, אין פרדות, אין בגידות, אין הקץ אותי, אין פגע בי, אין בגד בי, הכל מושלם. אז מה כולם יברכו? הטוב והמטיב. הכל טוב והכל לטובה. מתי זה? בעולם הבא. מתי זה עולם הבא? אחרי שאדם נפטר, עולה למעלה, מקבל דין, יש לו דין, אצל הדיין. מי הוא הדין והדיין? השם יתברך. אחרי זה מקבל גיהנום גן עדן. אחרי זה נמצא במקום מסוים ולאט לאט עולה, עולה, עולה. עד שמגיע תקופה שנקרא תחיית המתים, אנשים פה יקומו לתחייה. מי הם? מי שזכאי ומי שקיים את התורה. ואחרי שהוא היה זכאי וקיים את התורה והוא קם, יהיה ימות המשיח. ויהיה 1,000 שנים של נצח. זה נקרא עולם הבא. בעולם הבא, שזה כאן בעולם הזה, אין רע. לכן מי שחי כבר כאן באמונה שכל מה שקורה איתי הוא לטובתי ואין רע, אז הוא כבר לא צריך להגיע לעולם הבא. הוא כבר עולם הבא שלו, הוא פה בעולם הזה. אם אתה יכול להגיע למצב שאתה אומר לעצמך, אף אחד לא יכול לעשות לי רע, אף אחד גם לא עושה לי רע, וכל רע שקורה כאן הוא טובה ולטובתי, אז אתה לא מאלה שצחקות להיפטר ועולם ועוד עולם ועוד ועוד כל מיני לעבור ולעלות ואז לקום ולהגיע לעולם הבא. כל התהליך הזה כבר אתה כבר חי אותו כאן. עכשיו תחשוב פה, יושב פה בן אדם, כן? הלוואי על כולנו. שרטו לו עכשיו את האוטו, הוא מחייך. נפטר לו מישהו קרוב, הוא מחייך. הוא קצת חולה, לא מרגיש טוב, הוא מחייך. קצת בא בפרנסה, הוא מחייך. כל דבר הוא מחייך. האדם הזה, הוא אדם שמח, הוא אדם מאושר, הוא עצוב. שמח. למה הוא שמח? שרטו לו את האוטו. מה הוא? בשבילך הוא מת ומתם.
בשביל העולם הוא מטומטם. למה הוא מטומטם? דברים רעים הוא מחייך. דברים קשים הוא שמח. הכל עושה לו טוב. בשביל אנשים בעולם הוא מטומטם. למה? בעולם הזה צריך ככה. עשו לך רע, תחזיר רע. סרטו לך, תטבע. נאבד לך, תבכה, תמות. כן? בעולם הזה ההיגיון הנורמלי זה להגיב בצורה רגשית לכל דבר. אבל אתה רוצה להיות מאושר? אתה רוצה להגיע לתכלית של האושר? אתה רוצה להגיע למעין עולם הבא? מעין עולם הבא זה כל מה שעשו לי, זה לטובתי. סרטו, צריך להישרף. נשבר, הגיע הזמן שיש, זה התיקון שלו. עזבו אותי, ברוך השם שעזבו אותי. סימן שמגיע לי יותר טוב. כן? הוא לא רוצה אותי יותר, הרב, הוא לא רוצה אותי. זה היה רגע לפני חתונה. זה היה אני והוא לנצח נצחים, הרב. ומה קרה? והוא אחד החליט שזה לא אני, אז למה את בוכה? את לא יצאת ממצרים, את עדיין בבית עבדים. את עדיין בגלות. את בשבי של פרו. את בטוחה שהפירמידות זה הכותל? את חולת נפש. לא, אבל זה קשה, הרב, הוא היה עבד חיי, אבל הוא לא רוצה אותך. אם הוא לא רוצה אותך, סימן שזה לא בשבילך. אבל מה אני אעשה בלעדיו? תשיגי מישהו יותר נורמלי והרבה יותר טוב ממנו. מה יש לך מה גבר עליי? מה, את ראית הרבה סרטים של הקלה מאיסטנבוץ'? את ראית הסדרה, הבור, את צריכה להיכנס לבור, אל תצאי ממנו. מה יש לך? את לא חיה בסדרה טורקית או ספרדית או טלנובלה של אנטונלה. האדם צריך לדעת. מהן עולם הבא זה העולם הזה, שנאמר ביום ההוא יהיה השם אחד, הכל ממנו, הכל זה הוא, מה יש לי לדאוג? אם יש לי אחד, אני לא מפחד מאף אחד, ויש אחד מעליי, תמיד איתי, אז מה, הוא לא רוצה את טובתי? זו כפירה. האדם צריך לדעת, שכל מאורותיו בחיים, כל מאורותיו, כל המאורות שקוראים לו, כל הסיטואציות, כל התקיה, הכל לטובתך, אתה לא מבין. תתעורר. כי אם אתה לא תחיה ככה, אתה תחיה בגיהני גיהנום. אתה כאילו תחיה אצל פרעה במצרים, למרות שאתה נמצא בישראל. למרות שיש לך בית, ויש לך אוטו, ויש לך הכל, אתה תחיה משועבד, אתה תחיה מסכן, אתה תחיה אומלל, אתה ניסע באוטו עצוב. אני מכיר אנשים, אני מקנה בהם, אני אומר לכם, הוא נהג מסעית והוא 20 שעות על הכבישים ביום. והוא כל היום מחייך, ומבסוט, והוא לא עושה סמים, ולא מעשן ירוק, ולא חום, ולא אפור, ולא שחור, ולא מזריק, ולא מוזרק, ולא זרוק. מבסוט. אתה אומר לו, למה? אומר לך, מה הרב העולם הזה? מה? אנשים, הכל טוב. אמר, אמר, כילל, כילל, צי, לא זה שתי יד. מה זה, הוא? אם השם היה עושה, רוצה, עושה לו, פו, היה אף בציקלון, באמריקה היה כפול למוות. היה בובת שלג. חי בשמחה. אחד כזה, יש לו כבר עולם הבא. מתי? בעולם הזה. בסדר, עד כאן הבנו מה זה מעין עולם הבא? עולם הבא אפשר להשיג בעולם הזה. עולם הבא זה עולם שכולו טוב, אין שם רע, שם מברכים רק הטוב והמתיב. הכל לטובה. בסדר? הבנו מה זה עולם הבא, והבנו שאפשר להשיג את זה בעולם הזה. בסדר? עד לכאן. הלאה, אומר רבי נחמן ב', בדלת ב', וזאת הבחינה אי אפשר להשיג, אלא כשמעלה בחינת מלכות דקדושה מהגלות מבין האקום. כי עכשיו המלכות והממשלה לאקום, ובשביל זה נקראים עבודת אלילים שלהם בשם אלוהים. כי יונקים מבחינת מלכות הנקרא אלוהים, כמו שכתוב, אלוהים מלכי, מלכי מקדם. וכשמעלין בחינת מלכות מבין האקום, אזי נתקיים כמלך כל הארץ אלוהים. רבותיי, אי אפשר להגיע למצב של עולם הבא בעולם הזה. אי אפשר להגיע למצב של עולם הבא אחרי העולם הזה. אם אנחנו חס ושלום קריית גת,
אם אנחנו חס ושלום נהיה קשורים בדרך כזו או אחרת לעובדי כוכבים ועבודה זרה. הנה אני אומר לכם שוב. מי שרוצה להגיע לשלמות החיים, למעין עולם הזה ועולם הבא בעולם הזה ולעולם הבא, לא יכול להגיע לזה אם הוא קשור בדרך כזו או אחרת לתרבות, למנהג, לאמונה או לחוכמה או לכל דרך שקשורה לתרבותם של הגויים. לא יכול להגיע. למה? ופה אני אתן לכם קצת דוגמאות וקצת נתקדם לשיעור שקצת יותר, נרד קצת שנייה אחת, אני כמה שתמיד נעשה בשיעור שלי, להוריד ברמה, להפשיט אותה לכל הבני אדם שסובבים אותי, וקצת לרדת להוריד איך שאומרים את הפרוז'קטור הזה, לאור קטן עם פנס, להאיר לנו בחושך הגדול שנמצאים בו. תראו, הרבה אנשים חושבים שלצאת לבר, זה שמחה מאוד גדולה. לדיסקוטק, לפאב, למועדון, לחפלה. הם בטוחים שזה השמחה, זה מעין עולם הבא. למה? כי שם כולם רוקדים, קופצים, שוטים, משתכרים, שמחים, מוזיקה, שירים, אשן, כולם בטוחים, וואו, גן עדן עלי אדמות. רבותיי, רוב האנשים שהולכים למקומות האלה, למרות שנראה שהם התמלאו שם, והם השלימו את החסרון שם, והם נהנו שם וכייפו שם, ופשוט בילו שם, רגע אחרי שהם יוצאים משם, או קמים בבוקר משם, הם מבינים שהם קמים לרקנות שלא חלמו שהם יהיו שם. למה? כי עם ישראל שונה מעמים אחרים, מתרבויות אחרות. עם ישראל, השלמות שלו, זו התורה. השלמות שלו זה הרוח. השלמות שלו זה הרוחניות. עם ישראל שמתעסק בגשמיות נופל לסיטרה אחרה, נופל לשטן, נופל ליצר הרע הכי גדול. שיהודי מחפש הנאה והיא לא דרך הרוח והתורה, הוא מוצא אותה במקום הכי בזוי, שפל והכי ירוד בעולם. תראו את הדור שלנו. הצעירים מושפעים מכל המוזיקה והקליפים והשירים. מושפעים מכל מה שקורה בחוץ, מכל הסטלות, להרגיש ולחוות ולעשות. תראו איך הם נראים. ילדים בגיל 14, 15, 16. זוועת עולם. תראו איך הם מדברים אחד לשני. תראו איך הם מקללים אחד לשני. תראו איך הם מרביצים אחד לשני. איך ילדים מכים מורים ומרביצים למורים? איך אנשים מתעללים אחד בשני ועושים לינצ'ים לילדים בבית ספר? עושים חרם קבוצתי על אנשים? איבדו רחמים? והרי מידת הרחמנות נמצאת בעם היהודי שנאמר מצעדי גבר. אנחנו הולכים בצעדים של גבר. מה זה גבר? גומלי חסדים, ביישנים ורחמנים. והיום אתה מוצא כמעט שאין גומלי חסדים. אין כמעט ביישנים, כולם הזה פנים נהיו. ורחמנות עבדה ואינה כבר, אלא אכזריות השתלטה והתפרסה על העולם. איך זה מגיע? שאדם הולך לסינמה סיטי, צדיק שלי, והוא רואה אלימות, והוא רואה מכות, והוא רואה מכות רצח עם דם ופשע, והוא רואה התאהבות וסיפורי אהבה והגדה וחרטות שלא קיימות במציאות, אלא רק בסרטים, כי זה הכל משחקים, אז הוא יוצא החוצה אחרי הסרט, והוא בטוח שסרט כזה, גם הוא צריך לעבור בחיים, רק הוא לא מבין שהוא עדיין יצא מהסרט, והוא חי בסרט. כי זה רק בסרט. ואז הוא מתאהב באיזה בחורה, או יוצא איתה, ואז הוא מרגיש רקנות, כי הוא לא מרגיש את מה שמרגישים בסרט. אבל אחי, זה היה רק סרט. אתה חי בסרט. זה מה שעושים העקום, עובדי עבודה זרה, עובדי כוכבים. הם רוצים למכור לנו אשליות שלא קיימות בעולם המציאותי, במיוחד לא בעם היהודי. לכן אומר רבי נחמן, מי שרוצה להגיע למהן עולם הבא, לשלמות, לנחת, לאושר, לתכלית, לדעת שכל מה שקורה איתי, כל מרות חיי לטובתי, השם לא סתם מעביר אותי, השם פשוט מנסה אותי. מה אני רוב גם משלם על איזה גלגול קול? לא משנה.
אני עובר את זה, עובר את זה. קשה, כואב, לא פשוט, אני בוכה, אבל הכל לטובה. מי שלא חי ככה, אתם יודעים מה הסוף שלו? הוא נופל לסמים, הוא נופל לאלכוהול, הוא נופל לחברה רעה, הוא מחפש את הפתרון בחוץ, את אנשים מאוד לא טובים ורעים, ולצערי רובם נגמרים בסוף בהתאבדויות, וילדים מתאבדים, אנשים מתאבדים. למה? הם מאוד חלשים. הם לא מחזיקים מעמד. אין להם כוחות נפשיים. הם לא רואים שזה לטובה, הם לא רואים, הם לא מבינים, המאורע זה למה קרה לי. למה זה קרה לך צדיק שני? סיבה אחת. כי אתה לא חי במעין עולם הבא. אתה חי בעולם היחסה הגשמי הזה, עולם המדומיין הזה, על מדי שיקרה. אתה עדיין עבד במצרים. אתה עדיין בעבדות של פרו. אתה עדיין עבד של הממשלה הזאת, של הממסד הזה. אתה עבד, אתה בעבדות צדיק. איך יוצא מעבדות? הנה השיעור הזה, צא מעבדות. תתחיל לבוא לשמוע שיעורי תורה, תתחיל לבוא לחזק את הנפש שלך, תתמלא ברוח. כמה דיברנו על זה בשבועות האחרונים? מייבח, 2 מיליון שקל, לא יכול לנסוע עם מן אוויר בצמיגים. מטוס לא יכול לנחות, אחרי שעבר טיסה עם 200 איש, לא יכול לנחות אם אין לו אוויר בצמיגים. האדם לא יכול לחיות אם אין לו אוויר בגוף. החיה לא נושמת, אם לא נושמת היא מתה. העצים, שים אותם בתוך מקום סגור, הוא מתייבש. שים לו מים כל היום, הוא מתייבש, אין לו אוויר. בלי אוויר אי אפשר. על אחת כמה וכמה יהודי, בלי רוחניות לא יכול. ככל שאדם יותר יחזק את עצמו, יבוא לשיעורי תורה, יקבע איתים לתורה, יעשה חסדים ויעשה טוב לאנשים, יחזק אחרים, יעשה איתם חסד, יגדיל תורה ויאדיר. אתה תראה אותו שהחיים שלו משתנים. אתה תראה עוזב את כל התאוות של העולם, את כל הגשמיות, את כל המחלות שעוברות בו ונמצאות בתוכו. הוא עוזב את הכל, למה? חוזר לקודשא בריך הוא. הוא חוזר לאבא שחוזר לאבא שבשמיים. הוא פתאום חי מעין עולם הבא. כמה אתם... היי, אני רוצה להגיד לכם משהו שמאוד כואב לי. לצערי, רבי נחמן מדבר על זה בהמשך, לא ניגע בזה היום. על אנשים שמאבדים את הרוחניות שלהם, כמו בלון נפוח, הרי בלון שהוא נפוח, בלון, מה קורה לו? הוא עולה למעלה, נכון? נכון, בלון נפוח עולה למעלה, יש לו אוויר, נכון? יש לו אוויר, יש לו כוחות, הוא מרחף, הוא רואה את הכל מלמעלה, שמח. אדם שמסתכל מלמטה הוא פחות שמח, אדם שמסתכל מלמעלה, סימן שהוא רואה הרבה יותר, הוא רואה את התמונה השלמה. נכון? מה קורה לבלון שהוא מתפנצ'ר? הוא קטן, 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 פנצ'ר עד שהוא נופל לקרקע ונעלם, נכון? אומר, ודעו לכם שיש רבנים דסיטרא אחרא, יש רבנים בעולם הזה שמורידים את האנשים למצב של בלון עם אוויר ומפנצ'רים אותו. מי הם? אותם רבנים שהם עובדי עבודה זרה. אתמול באה לי בחורה, ילדה בת 18 אחרי השיעור באור יהודה. מה זה כאב לי הלב עליה? כזאת ילדה, באמת, בן פורת יוסף. הבן זוג שלה עושה לה צרות צרורות, בוגד בה, מחליף אותה, מתעלל בה, לא מעריך אותה. מה הוא לא עושה לה? בקיצור, גמר לה את הנפש. למה את נשארת איתו? היא אומרת, אמא שלי הלכה לאיזה רב פלוני, באיזה מושב פלוני, והוא לקח 350 שקל לשתי דקות, ואחרי שלקח 350 שקל לשתי דקות, הוא גם אמר לאמא שלי, לגבי הבחור של הבת שלך, זה הזיווג שלה משמיים. איך אתה יודע? אימך שמך, יאבד זכרך, מתונף שכמוך, אחיין ונין של ישו. אתה לא מתבייש? ממתי קובעים זיווגים? ממתי קובעים מי הזיווג שלך? על פי רוח הקודש. אין לאף אחד רוח הקודש. ולמי שיש רוח הקודש לעולם לא משתמש בה, ובטח לא פוסק הלכה או קובע העתיד של אף יהודי על פי רוח הקודש אם יש לו. הרי מי שיש לו לא מראה שיש לו, ומי שיודע לא מראה שהוא יודע, ומי שיש בו קדושה לעולם לא משתמש בה לסחור ולעשות סחר מחר מהקדושה שלו. בבא סאלי לעולם לא סחר בתורה שלו. הרב יורם אברג'ל היה מתנהג לאנשים במתיקות, לעולם לא סחר בתורה שלו. כל הבבות היום
זה ימח שימם, זה שקרנים, זה עובדי עבודה זרה שהרסו לאנשים את החיים, פינצ'רו אותם, הורידו להם את האוויר, הטעו אותם. את צריכה להחליף שם, יש לך בעיה בשם. איזה, איך אתם מאמינים לזה? איך אתם מאמינות לזה? הרי אני מכיר יצחק שהוא סטלן, ויצחק שהוא נרקומן, ויצחק אברך, ויצחק צדיק, ויצחק רשע. אני מכיר מלא יצחק שכל יצחק שונה זה מזה. אני מכיר אחד מזל סרטן, ואחד מזל סרטן, והשני מזל סרטן, והשלישי מזל סרטן, והמזל שלהם שונה. עם ישראל מעל המזלות. אם קוראים לך שושנה, ולבעלך יקראו ברוך, זה לא מתאים לפי השמות. מי אתה, יא סמרטוט? אתה לא מתבייש? אני מכיר שושנה וברוך התגרשו. אני מכיר שושנה וברוך, שהיא נפטרה, הוא יום אחרי נפטר אחריה, מרוב אהבה אליה. ממתי קובעים זוגיות, או קובעים עתיד, או קובעים מה יהיה מחר טוב לך? על פי מה אתה קובע? על פי ידע אחד, אומרים רבותינו. רק על פי ידע הוא מודע שיש לך על בני אדם. אתה יודע, זה ככה מתנהג, זאת ככה מתנהגת. על פי זה אתה יכול להחליט, זה לא מתאים. זה אחרי שאתה מכיר את הנפשות של הבני זוג לעומק. אתה מכיר אותה, אתה מכיר אותו, אתה שנים שומע אותם, אתה שנים מבין מה הם עוברים, אתה שומע אותם, אתה אומר איך אני אעזור להם, אתה עוזר להם, אתה רואה שכבר אין לי מי לעזור, אין לי מי לדבר. נשמה, זה לא מתאים, כבר די, חלס, אתם חלס, אתם נשארים, אתם תסבלו כל החיים ביחד. או שאתם עובדים על עצמכם ומשנים, או שאתם נשארים כמו שאתם נשארים, אתם לא מתאימים, חילה. אני לא ברוח הקודש. אני שומע אתכם, אותך ואותך, אותך ואותה. אני שומע כבר שנים. אתם חבל, אתם תרסו אחד לשני. ועוד יהיו ילדים, יהיו ילדים יותר מסכנים יהיו. אם אבא ואמא שלא יסתדרו, איזה מסכנים יהיו. יראו כל היום, ישמעו צעקות וצרחות, הם רק יפקו ויסבלו. חבל להביא ילדים לכזה דבר. חבל, לא חרם. לא חרם על הנפש של הילדים. זיווגים קובעים על פי מעשים, סוטה, ב', א'. זיווגו של האדם על פי מעשיו, הוא זיווג מושלם. לפי המעשים שלו. מישהו פעם קבע זיווג לפי רוח הקודש? תנאים לא קבעו את זה. הם מוראים לא הרשו לעצמם. אתם רואים בתורה שלנו, תורה נביאים כתובים. אתם רואים אליעזר עבד אברהם, מסתכל וזה ו... ו-, ו- לא, הוא ראה מידות טובות. זהו. הוא ראה התנהגות אצילית. הוא ראה חסד, גמילות חסדים. זהו, זה מתאים. נגמר. הוא שאל, רבקה, מתאים ליצחק בשמות, רגע, גימטריה, באיזה תאריך נולדת? איפה זה כתוב? לכן, רבותיי, אני רוצה שאתם קודם כל תצילו את עצמכם פה, קריית גת. תצילו את עצמכם, למה בסביבה שלכם, ברדיוס הזה פה של כל הדרום, יש מלא בבות וחרטות. מלא יושבים במושבים ובערים. מלא מלא שקרנים ומתונפים. מלא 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 רבני שקר, עובדי עבודה זרה, שמפנצ'רים את היהודי, את הרוחניות שלנו, על ידי זה שהם רואים. בוא הנה, אם הוא היה רואה, שיגיד לך מה המספרים של הלוטו, נמלא, ניתן לו חצי, לא צריך 350 שקל. תגיד לו, אחי, אין לי 600, לא צריך 600, תן לי 6 ונוסף, נשבע לך באמא שלי ואבא שלך. לא 600, 6 מיליון אתה, 6 מיליון אני. הרי אתה רואה, יא כלב, נכון? אז תגיד לי את המספרים, וביחד נראה שקלים, למה אתה לוקח מני ומתא אותי? כי הם מקולבים, הם טמאים, הם עובדי כוכבים, ואנחנו אצלהם מפונצ'רים. כל מי שהולך לרבנים האלה, שאלה כביכול יודע דבר, רואה דבר, מרגישים דברים, תזכרו ותדעו. קריית גת, אתם בגדר משועבדים, אתם בגדר עדיין בארץ מצרים, אתם עדיין בבית עבדים. כי כל התרגיל של פרעה היה לעבוד ולרמות ולשקר ולהעביד בפרך את ישראל. וזה מה שהם עושים הרבנים האלה. תיזהרו מהם, אף פעם אל תלכו אליהם. בא לי איזה בחור מתוק, אומר לי הרב, מה אתה אומר, אני ו... להתחתן איתה? אני לא מכיר אותך, צדיק. טוב, אני אגיד לך שמות, לי קוראים פלוני ולה קוראים פלונית. וואו, מה זה אומר? הרב יראה לפי השמות?
איך רואים לפי השמות? יכול להסביר לי? מאיפה אתה מביא את זה? אני מכיר עמית, נשוי, לבחורה בשם אילה. מה זה זוג בן פורת יוסף? אני מכיר עמית, נשוי לבחורה בשם אילה? אש וגופרית מן השמיים. כל היום פצצות ופיצוצים בבית. אני מכיר בחור נולד באותו תאריך של החבר שלו, זה הגורל שלו כזה, זה הגורל שלו אחר לגמרי. מי יכול לקבוע על פי תאריכי לידה, שמות, מספרים, תאריכים, אותיות? מה, נהיינו משחק בינגו? רבותיי, קודם כל לדעת, אתה רוצה להגיע למעין עולם הבא? צא מזה שיש רבנים שרואים, מרגישים ויודעים דבר. צא, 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 צא מזה, צא. צא מזה. צא מזה מיד. אחרת אתה בחיים לא תראה שהכל לטובה. אחרת בחיים לא תגיע לשלמות הבריאה. לא תגיע לעולם השלמות שלך. תזכרו את זה, קרית גת. אדם שרוצה להגיע למעין עולם הבא, תזכרו את זה. צאו מהדמיון שיש רב שרואה ומרגיש וחושש וחושב איזה... צאו, צאו, צאו מזה, צאו מזה מיד. צאו מזה, זה כל רבותינו בזים לדבר הזה. אף פעם בעולם לא היה דבר כזה בעולם היהודי. אין דבר כזה. אין מושג כזה לקבוע מה העתיד, מתאימים, לא מתאימים. תפתחו עסק, לא תפתחו עסק. אתם יודעים כמה? הלכו לרב, אמר להם ברכה והצלחה תפתח, התרסקו. את כל היהדות הוא זרק לפח. הוא כל כך האמין ברב הזה, שמבחינתו יותר אין יהדות. אבל למה הלכת? מי אמר לך שזה נכון ללכת? הוא אומר, כולם הולכים. נו, אז הם כולם קופצים לאיזה לבה רותחת וצועקים, וואו, הם נשרפים, הם לא נהנים. אתה גם צועק, מה, אתה משובע? אז זה אומר רבי נחמן, אי אפשר להשיג את המעין עולם הבא, את הבחינה הזאת, אם אנחנו הולכים לפי העובדי כוכבים. אי אפשר. כל דבר שהגויים נטמעים בו ורוצים להטמיע אותך שמה, זה כדי שלא תגיע... אתה לא יכול להיות כמו הגויים. לא יעזור. למה? הגויים יש להם יכולות שליהודי אין אותם. וליהודי יש יכולות שלגויים אין אותם. הם חזקים בכל הגשמיות. הם חזקים בעולם הזה. חזק מאוד. הם יכולים לעשות דברים טורפים. הם משהו משהו. יהודי לא בנוי לזה. תראו. בשכל... היהודים, פרסי נובל, היהודים בשכל, המצאות שגויים לא חשבו עליהם. יהודים זה שכל שכל. אבל קחו את הגוף, את הגשמי. יהודים לא מתקרבים לגויים בגשמי. יש לנו שחקן בארץ שהוא כמו רונלדו, מסי. יש לנו שוער כמו איזה ונדרבר, ונדרסר, ונדרחרטה. כמה מדליות זהב ישראל זכתה באולימפיאדה מאז ומעולם? טיפה בים מה שכל אומות העולם יודעים וזכו. למה? אצלהם הם כן גרו והם קופצים לרוחק ולמרחק ולגובה. אצלנו אנשים הקפיצה הכי גדולה שהוא יכול לעשות זה קפיצה לבית כנסת. אתה רואה אצלהם שוחים כמו דולפינים. אתה רואה מדליית זהב, זה. אצלנו הוא מגיע לגמר זה הישג. וגם בגמר הדולפין הזה מקום תשעי. למה? עם ישראל לא דולפין ולא קנגרו ולא זברה ולא נמר ולא טייגר. אפילו אצלנו ההוא עם המוט שקפץ זה היה מישהו מרוסיה. עם ישראל זה עם של תורה. זה עם של רוח. עם ישראל זה עם של התורה. עם ישראל זה סוחב בעולמה של תורה. זה החיות שלנו. לכן צריך לדעת שאדם רוצה להגיע למעין עולם הבא, לא להיטמע ולא להתערבב ולא להיות בחוקות הגויים. במקום ללכת לסינמה לראות סרט, בוא לשיעור תורה. שם אתה תחיה בסרט, פה אתה תחיה במציאות אחרת. שם אתה תחיה בנדמה לי, פה אתה תחיה במציאות שעושה טוב לנשמה שלך. שאתה עכשיו הולך לאיזה מקום, שהמקום הזה הוא מלא בתומה, מלא ביחסה ואשן, תחליף אותו, תבוא לאיזה
התוועדות של חבדניקים, או לאיזה ישיבה עם איזה רב, איזה סעודה עם איזה רב, תזמין איזה רב אפילו אליך הביתה, איזה מישהו שמגיד שיעור, תעשה סעודה אצלך הבית, סתם בקטנה, פירות, ירקות, לא יודע מה שם, יודע, פיצוחים וזה, שב איתו הבית, אפילו תשים כוס לכל אחד, יודע מה, רק מה כל אחד שותה, תראה, עם הרב, אתה יושב בקדושה ומדברים תורה, אתה תראה שאתה יוצא משם מעין עולם הבא. לך לבר, תעשה את כל זה ותשתה וזה וזה וזה, אתה חוזר ריק. למה? כי יהודי לא יכול לעשות מעשים של גויים. כי כשעושה אותם הוא מאבד את העולם הזה. הוא יוצא מהעולם הבא. אין, לא יכול להגיד לשלמות. קח פה כל גבר, תשאל אותו, מה הכי היית רוצה באשתך? יגיד לך, וואלה, שתהיה נאמנה לי. וואלה, וואלה, נראה, אני אגיד לך, רבנו, שצמח אותי, שתעשה למעני. וואלה, שתסתכל רק עליי, שתאהב רק אותי, שתחשוב רק עליי. שבחיים לא תסתכל על גבר אחר, נכון? כל גבר פה עם כבוד, זה מה שהיה רוצה, מה? אמת או לא? היום בחוץ העולם, אנחנו חיים זוגיות פתוחה. מה זה? כן, זוגיות בלי מחויבות. נמק, אסבר, פרט. תראה, אנחנו הגענו למצב שאנחנו כבר 17 שנה ביחד. ולפרק את החבילה זה מאוד יקר, עורכי דינים, משפטים, חצי חצי בית. הבית שלנו שווה 3 מיליון. חצי חצי זה 1.5 מיליון, אי אפשר לקנות בזה בית, משכנתות, למה? למה? גם הילדים, אנחנו בהרמוניה, וכל בסדר. נו, מצוין, אז למה להתגרש? לא, אומר, תראה, אני כבר לא מסופק ממני, ולא מסופקת ממני, ולמה להתחיל בבגידות, במעקבים? אנחנו חיים זוגיות פתוחה. מה זה פתוחה? כמו שאתה שומע, פתוח. מה זה פתוח? אומר, הכל פתוח. מה זה אומר? אני יוצא עם חברים, חברות. היא יוצאת עם חברים, חברות. אמרתי לו, מה, אתה רציני? אמר לי, כן. למה להחיב לילדים, להתגרש? אנחנו יום שישי עושים קידוש, אוכלים ביחד, מדי פעם יוצאים ביחד, מדי פעם יוצאים לחוד. ראיתי תוכנית שמישהו אמר, שאלה אותה מראיינת, לא כואב לך לראות את אשתך עם מישהו אחר? הוא אומר, לא, זה כמו שלה לא כואב לראות אותי עם מישהו אחרת. אנחנו מאוד פתוחים. אנחנו מאוד ליברליים. למה לא? מה אח שימך? תראו לאן הגענו היום. חולי מטורף. חולי מטורף. גבר אמיתי, גבר זה יודע, זו אשתי, אוי ואבוי, אם תראי מנהם על מישהו אחר. עכשיו, תחשב, אשתך הולכת איזה מקום של אקום, של עובדי כוכבים, של תרבות גויים, של כל הסרטים, מסיבות, שתייה, אלכוהול, סמים, חפלות, אירועים, הרקדות, ברים. אשתך הולכת למקום כזה, איך היא תחזור? מה זה תחזור מאוהבת בך? כל הישיבה בבר היא התגעגעה רק אליך, כפרה. ממש, היא ישבה בבר, הרימה צ'ייסרים, והרביצה בן פורת יוסף, ג'ים, טוני ומואה בית, בום, בום, וכל בום, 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 היא אמרה, איפה דורון בעלי? יואל, ואבא היה פה, התגעגעתי אליו, מישהו בא מתחיל, אתה אומרת לי, אומרת, זוז, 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 אני רק שלו, שומרת ניגיה, באמא שלך, הם דומיין. אחר כך שואלים למה באים כל הבגידות, ולמה היא מסתכלת על מישהו אחר ואומרת לו, אתה לא עושה לי טובה, יש לי 1,000 בתור מחכים לי, יאללה, יאללה, שמע. אבל אם הייתה באה לשיעור תורה איפה שאין עבודה זרה, איפה שיש את התורה, את מעין העולם הבא, אתה מתחזקת בכן משפחתי, לסתום לבעלי, לכבד אותו, אף פעם לא לתת למישהו לפלרטט איתי, אם מישהו מתחיל, אני עוצרת אותו, יא חצוף, תיזהר, יא מטרידן. יראת שמיים, צניעות. בא לי מישהו, אמר לי, תגיד לי, מה רע שאשתי הולכת עם טייץ? תגיד, אתה נורמלי? מה, אני חושב שהכי יפה עליה טייץ, רבנו. תגיד לי, אמרתי לו, אתה מאה, אתה צריך פסיכופת, אתה. אתה צריך פסיכולוג, אתה פסיכופת. אומר לך, תאמת, הכי יפה לאשתי טייט, וכמה שיותר צמוד.
אמרתי, תגיד, תגיד, יש לי שאלה, יש לי שאלה. שאלת שאלה אמיתית. אמרתי, שאתה רואה בחוץ, לא את אשתך עם טייץ, מה אתה עושה? אומר לי, מסתכל, מה? אני מסתכל, מה, אני חושב שאני פספס. אומר לי, גם טייץ זה דבר, אתה יודע, זה מושך רבנו. אמרתי לו, ברור שזה מושך, למה טייץ? זה אישה ערומה עם צבע. טייץ? זה לקחו אותה ערומה, רק צבו לה את הצבע של הטייץ. זהו. זה פשוט צבו אותה. זה מגדיר את כל צורת הגוף שלה, וצורת הגוף שלה היא מגרה גבר שרואה. הנה אתה דוגמה, אתה רואה אישה עם טייץ. העיניים שלך, שתבח שמול עד לא זזות לה מהטייץ. ושאשתך הולכת בחוץ עם טייץ, לא זזים העיניים של אחרים על הטייץ שלה. אז איך אתה בעד הטייץ? אתה לא בעד הטייץ, אתה משוגע. אתה נתמת בעבודה זרה. אתה נתמת בחוקות הגויים. אחר כך, אתה תבכה על זה. אתה תבכה על זה. במקום לבוא להתחזק בערך הצניעות, בערך הקדושה, בערך התארה, אתה הולך קונה לטייץ של נייק, קולקציה חדשה. איזה טמבל. הוא עוד אומר לקחי, סימי. הולכת זה מכון כושר. מה? הכרתי שם מישהו, מה זה חמוד? הרים לי את המשקולת. והוא מבסוט. תגיד לי, אתה משוגע, אתה. שולחת אשתך למכון כושר עם גברים. 99% מהגברים שבין מכון כושר באים בשביל נשים, לא בשביל הכושר. מבסוט, אשתי מתאמנת, אקרובטיקה, משקולות, בוקסים, אתה הולך לקבל בוקס שלא חלמת. לכן אומר רבי נחמן, אומר מי שרוצה שיתקיים בו הפסוק עם מלך כל הארץ אלוהים, שיצא מכל עבודה זרה והעקום, תתחיל להפסיק להתאמה בגויים, תפסיק ללכת כמוהם, לדבר כמוהם, להסתפר כמוהם, ללכת ליהנות במקומות שהם נהנים. תהיה יהודי גאה. תבוא למקומות שהופכים אותך לחיות מעין עולם הבא. וזה פה, פה בשיעורי תורה. לכן ממשיך ואומר, ואי אפשר להשיג המלוכה לקדוש ברוך הוא אלא על ידי וידוי דברים. איך אפשר לבוא להתחזק, רבותיי? איך אפשר לבוא להתחזק? רומן, איך אנשים מתחזקים? שבא לרב ומתוודה בפניו. אומר לו, אני רוצה להתחזק. אני רוצה לשנות. אני רוצה לשנות ולהתחזק במידה מסוימת. אז אתה בא, אתה מתוודה בפניו. אתה אומר לו, רבנו, קשה לי. יש לי בעיה קשה בעיניים. אני אחרי השיעור שלך רוצה להתחזק. רוצה להתקרב, רוצה לחיות חיים יהודיים. רוצה לחיות עם מהות, רוצה לחיות עם ערך, רוצה לחיות מאושר, רוצה לחיות חיי יום, אני רוצה להיות, אני עולם הזה רוצה, בעולם הזה עולם הבא. אוקיי, נו בוא נתחיל. אומר רבי נחמן, אי אפשר להגיע לזה. אם לא מגיע על ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם, שהתלמיד חכם הוא זה שמתקן ומעלה אותו ומגיע איתו לבחינת מלכות לשורשה. וזה פירוש, קחו עמכם דברים. אתה רוצה לשנות את החיים? בוא לרב שלך. בוא לרב שאתה אוהב. בוא תגיד לו, רבנו, אני שומע את השיעורים שלך, רוצה להתחזק, רוצה לחיות מעין עולם הבא, אני רוצה להפסיק עם השטויות שאני עושה. עזוב, בינינו רבנו, אני מראה את החיוך לכולם, אני לא מחייך באמת, אני עצוב בפנים. אני לא שמח. אני חי לא חיים. הכל דמיונות. הרב צודק, הכל יחסה. הכל גועל נפש. אני רוצה לשנות. איך? אומר רבי נחמן בגימל, וידעו את דברים בפני תלמיד חכם. הרב, מאיפה מתחילים? בוא נקבע עיתים לתורה. שעה קבועה, כל יום, כל שבוע, כל שעה, כאן אתה נמצא. יופי. מה אתה חסר? מה אתה מרגיש הכי חסר כבד לך? הרב, הכי קשה לי זה שמירת העיניים. יופי. שלח לך עכשיו שיעור, שמע את השיעור הזה. יופי, אני שולח לך עכשיו ספר, קרא את הספר הזה. יופי, עכשיו גם, אתה רואה איזה מה שאתה רוצה? תעשה ככה. פתאום אתה רואה אותו מתקרב. הרב, אני קצת נגוע באיזה דבר, נגיד עכשיו קורה לי משהו במשפחה, אני ישר נשבר, ישר מתחיל לבכות הרב. אז מה חסר לך? אמונה? בוא עליי, קח ספר אמונה. יש לך איזה 14-15 שיעורים יפים על אמונה, תתחיל להתחזק.
פתאום אתה מרגיש מעין העולם הבא. פתאום אתה מרגיש, לא שוברים אותי יותר. נסים, לא מצליחים. משפילים אותי כמו פעם, הייתי בוכה. אני כבר לא בוכה היום, אני מחייך. טומטם. איך הגעת לזה? יש לי רב. הרב שלי מחזק אותי. הרב שלי מדריך אותי. הרב שלי נותן לי דרך. על זה אומר רבי נחמן, זהו וידוי דברים, זה בחינת מלכות. כל דבר בעולם שעובר עליך, וכל דבר שאתה עובר בחייך, תהיה בא ומדבר עם רבותיך, כמו דבר אחד לדור. מה זה דבר? לשון מנהיג ומושל. ושובו אל השם, שובו אל הקדוש ברוך הוא. איך שבים לקדוש ברוך הוא? איך אתה שב לקדוש ברוך הוא? איך עוזרים את תשובה? איך נהיים צדיקים? על ידי שמתקרבים לצדיק ולרב שבדור. הרב, שמעתי שיעורים שלך, שמעתי שיעורים שלך ואני מתעסק בסמים. בא לי מישהו כזה. אני מתעסק בסמים, אני גם נוגע וגם מוכר. ואני יודע שבסוף זה יתנקם בי. יש לי ילד קטן בן שנתיים, לא בריא, כל הזמן חולה. אני יודע אחרי השיעורים שלך, אתה מדבר על מידה כנגד מידה, אתה מדבר על הפוסל המון פוסל, אתה מדבר על מה שאתה עושה לחבריך, זה מה ש... אתה מדבר על נושאים, זה כואב לי, אני שומע את זה, אני כואב, כואב לי הרב, כואב לי. ואני רוצה להתוודות בפניך, אני נגוע בדבר הזה, אני מדי פעם מעשן, אבל אני הרבה מוכר. נו, הרב, השם ימחה לי, בטח שימחה לך. הרב, יש סיכוי שיום אחד אני, בטח שיש סיכוי, צדיק שלי. מה עושים? תפסיק, אבל... תפסיק עכשיו. מה שווה לך? כמה אתה מרוויח? לך תעבוד בעבודה ב... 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 תעבוד, תעבוד, תעבוד... תנקה זבל. לך תעבוד מלצר, לא יודע מה תעבוד. לא יודע איך תעבוד. תפסיק להרוס אנשים בחיים. יום אחד, כל הרווח שהרווחת בסמים האלה, אתה תשלם על זה. יהיה לך ניתוח של הילדים שלך, יצטרכו 700-600 אלף. אתה תשלם על זה. אתה תשלם במקום שהכי כואב לך. תיזהר, תיזהר. פתאום אתה רואה אותו נזהר. פתאום אתה רואה אותו כבר לא חיים, הורס לאנשים, הורס לעצמו, דואג. פתאום הוא מרוויח פחות, פרנס בכבוד, ויש לו חיוך על הפנים. הוא הולך ברחוב, לא ששונאים אותו, שכולם גאים בו, השתנית, הפסקת לעשות רע, סיוף איך אתה נראה. איך זה הגיע לזה? בא לשיעורי תורה, שומע, מבין ממה צריך לסור, מה צריך להתקרב, מה צריך להתרחק. בא לרב, מתחיל לדבר, הרב מכוון אותו. לא אומר לו, אני רואה עליך... שים 2,000, אני אעשה לך תיקון. אני רואה שהיית, אני רואה שאתה היית, אני רואה שאתה יש לך בעיה בזה לבטלה. יש מישהו שאין לו בעיה לבטלה? זה צריך להיות רואה? אתה היית פעם עם גויה, אומר לו? לא, כן, הייתי עם גויה. חצי מדינה הייתה עם גויה. שים 20,000, אני אתקן אותך. 20,000, אני אתקן אותך. זה מתקן אותך. שם ירחם. אומר רבי נחמן, לא על ידי שום דבר, אלא על ידי וידוי דברים בפני תלמיד חכם. יעשה וידוי דברים, שזה יהיה שומע ומכוון. פעם, איך היו מגיעים לקריית גת? לרחוב הזה, איך הם מגיעים? היה ווייז? לא היה ווייז. מתקשרים לבעל זה שמגיעים אליו, שומע, אני בכניסה לקריית גת. יופי, תכוון אותי. כן, איפה אתה? באיזה צומת? צומת, יש פה כזה מים. אתה במזרקה החדשה, יופי, ישר, ישר, סע ישר, ישר. ראית פנייה ראשונה שמאלה? כן, אל תפנה. אוקיי. סע עוד ישר, עוד ישר, כן, כן. אתה רואה כזה צומת T? כן, T. בצומת הזו כך שמאלה. לקחת? לא. אני אמתין, אני אמתין. לקחת? כן. יופי, עד שהוא מגיע, מגיע. היום הווייז מה אומר לך? פנה ימינה. נכון? למה? מה אמרת לו? אני רוצה להגיע ליעד. בשביל להגיע ליעד, הוא צריך לכוון אותך ליעד. על ידי שמפנה אותך. על ידי שמטריע בפניך. תונה לפניך. זמן ההמתנה בפקק, 7 דקות. איך אתה יודע? כל החיים זה הכוונה, התראה, לשמוע, וידוי, תתוודב, הוא יכוון אותך לפי הוידוי שלך.
זה אומר רבי נחמן, זה בחינת מלכות, זה בחינת אלוהים אל השם. היינו בהשם, אומר רבי נחמן, הלל דבר. אתה רוצה להגיע למשהו טוב, לטובה? אתה רוצה להגיע למצב שכולם לטובתך ולברך על הכל, על כל מה שקורה איתך, הטוב והמטיב? הוא אומר, קודם כל, תעזוב את העבודה זרה. תעזוב את השטויות שקשורים לגויים ולדמיונות ולרבנים ולבבות ולעתיד ולחרטות וליציאות ולכל היחס השתנות. תעזוב. עזוב מה שלא קשור לתורה שלי. תתחיל לבוא לשיעורי תורה. עוד שיעור, תתמלא. ואחרי שאתה מתמלא ואתה אומר, טוב, שמעתי את ההוא, וואלה, את הרב הזה אני הכי אוהב. זה נראה לי הכי יבין אותי. למה כתוב הצדיק והרב שבדור? כי הצדיק והרב שבדור זה הרב שהכי מתאים לדור. לאיזה דור? לדור שלנו, לך. יש את הרב ההוא הכי מתאים לך, יש את הרב ההוא מתאים הכי להוא. יש אחד בכזאת דרגה, הרב הזה כבר לא מתאים לו. מתאים לו מישהו אחר. למה? כל אחד ואחד יש לו נפש שהוא מתחבר אליה. יש אחד יותר מתחבר לדין, יש אחד יותר מתחבר לחסד, יש אחד יותר מתחבר לדיבור כזה ככה, יש יותר לחוכמה, יש אחד יותר למוסר, לפצצות. אתמול בא לי אחד לשיעור באור יהודה, כפר עליו, איזה בחור, ינון ורקין, אומר לי, שמע, אני... היה שיעור סבבה, בסדר. אתה יודע מה, היה שיעור טוב? כולם פרגנו, אמרו, איזה שיעור היה, וואי, בן פה רב, וואו. לא אומר, אני אגיד לך את האמת, הרב, חיכיתי לאיזה פצצה שלך, למשהו, אני אוהב שאתה חד, שאתה... אמא לב, אבא לב, הרב. אמרתי לו, אינון כפר עליך, זה לא היה שיעור היום, זה יום אחר. איך, כל אחד הנפש שלו למה שהיא מתחברת. אבל מה שהכי חשוב לנפש של מי שאתה מתחבר, אתה רוצה להתעלות, אתה רוצה להגיע למעלה, אתה רוצה להגיע לאיזה צדיק יום אחד, לאיזה קדוש אמיתי, לאיזה אחד שחי מעין עולם הבא, תתוודא בפני הרב שלך. רבנו, ככה וככה אני עובר. רבנו, ככה וככה אני נגוע. רבנו, יש מה שאני מכור אליו. אני יודע שזה לא טוב. איך אני יוצא מזה? הרב שלך יכוון אותך. תן לך דרך. יגיד לך מה ללמוד. איזה ספר לקרוא. מה להתחיל לראות? מה להתחיל לשמוע? מה הכי נכון לנשמה, לנפש שלך? שיום אחד, לא משנה מה יקרה לך ויעבור עליך, אתה תברך הטוב והמטיב. כי אתה תבין שהכל לטובתך, הכל בשבילך, השם אוהב אותך. שלוש קוביות קטנות בתורה ד' של רבי נחמן. על הפסוק בספר שמות ב', אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. כמה צריך להתחזק בדבר הזה? כמה צריך להתחזק בזה קריית גת? אחרת אנחנו שבועים. אנחנו בשבי. אנחנו בעבדות. אנחנו כל היום מכורים למשהו שבלי זה מרגישים שאין לנו חיים. אם לא יצאנו, אוי לנו. אם לא טעמנו, אוי ואבוי לנו. אם לא אכלנו את זה, אנחנו אוכלים סרטים. לא. צא מזה. יש לך, אין לך, טעם, אתה לא טעם, אתה אכלת, לא אכלת מבחינתך, השתבח שמך לעד אבא. אתה יכול להגיע למצב שאתה עוצר באיזה חנות ירקות, בדרך אתה קונה לך כמה תפוזים ואתה מרגיש מעין עולם הבא. ואתה רגיל לאכול סטייקים וקבבים ומה... ופתאום אתה אומר, נו, אז אין סטייקים. עכשיו גם אין מקום לעצור. עכשיו אני מקלף קלמנטינה ואוכל קלמנטינה. ואתה מרגיש סטייק. למה? כי אין לך דבר כזה, יש לי פחות, יש לי יותר. כל מה שיש לי, יש לי הכי הרבה. עולם הבא. לא חסר. אדם שמתחיל להרגיש בחיים, אין לי חוסר, יש לו שלמות. מאיפה מגיע החוסר? מחוסר דעת. מחוסר הבנה. לכן, קהל קדוש, קריית גת, אהובים שלי. כשאתם יוצאים מהשיעור הזה, אם אתם רוצים להמשיך את הליקוטי מוהר"ן הזה, זה אחד המקומות היפים ביותר בתחילת הליקוטי מוהר"ן.
יש לזה עוד המשך, אני אביא את זה בהמשך השיעורים בעזרת השם. אבל כמה צריך לקחת את השיעור הזה, כמה צריך להמשיך את השיעור הזה. אני לא מבקש לכם פה הרבה. דבר אחד קטן. תתחילו לחיות חיים אמיתיים. תתחילו לחייך באמת. תתחילו להרגיש למות. כי היום אנשים בא להם רק למות. תתחילו להרגיש שלוות הנפש. תתחילו לחיות באמונה. תתחילו לחיות בנחת רוח. ולא משנה מה יש לי, מה אין לי. מה עובר עליי או לא עובר עליי. אבא, כל מה שאני עובר זה לטובתי, זה כיף לי, אבא. אני שמח בך, אבא. תודה, חיים שלי. זה מעולם הבא, עולם הבא. מה זה עולם הבא? אמרנו את זה. עולם הבא זה הכל טוב. אין דיין, אין דין, אין... אתה לא מרגיש דינים, אתה מרגיש חסדים. אז יהיה, הצדיק הזה פה, המתוק הזה, קרא לזה מטומטם. זה נכון. בתכל'ס זה נכון. אדם מקבל מכה, אדם מקבל שריטה, אדם עבר תאונה, אדם פתאום יש לו פנצ'ר באמצע הדרך. הוא יוצא החוצה, מחייך. יש, אבא, יש. אתה אומר, זה מפגר. אבל מתי אתה מבין את זה? מתי לידור אהוב שלי אתה מבין את זה? שאתה באמונה, שאתה לומד אמונה, שאתה חי באמונה, שאתה חי בידיעה שהכל לטובתי. איך מגיעים לזה? שאתה בא לשיעור תורה, שאתה פותח ספר תורה, שאתה פותח ספר מוסר, שאתה בא לרב, אתה אומר לו, יש לי בעיית אמונה, רבנו, אני חסר באמונה. הוא מכוון אותך מה ללמוד. שמאלה, ימינה, בתי. שמאלה, בצומת עשה פרסה, ואחר כך כך ימינה, הגעת ליד. היד ממינך. נכון צדיק שלי, נכון צדיק שלי, נכון. לכן למדנו היום, אם תשים לב צדיק שלי, למדנו שלוש קוביות, למדנו קובייה אחת, מה זה מעין עולם הבא, איך אפשר להגיע לעולם הבא, בעולם הזה, ואז למדנו מה צריך להתרחק, כי הוא מרחיק אותנו מעין עולם הבא, שזה גם אפשר בעולם הזה, וגם לעתיד לבוא לעולם הבא באמת, שזה ירחיק אותך גם ממנו, ולמדנו מה יקרב אותך לעולם הבא, שזה עולם הזה, וגם לעתיד לעולם הבא. אז מה שמרחק זה חוקות הגויים, זה רבני סתרא אחרא, שאומרים לך מה מתאים, מה לא מתאים, אני רואה, ואיזה רב כן... בסופו של דבר תבינו, למטבע יש צד אחד או שני צדדים? שני צדדים. לאדם יש תמיד ימין ושמאל? ימין שמאל, נכון כפרה עליך? יש אחורה קדימה? יש למטה למטה? למטה למעלה? כל החיים זה... זה, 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 אנחנו על, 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 עובדים על זה כנגד זה. עשה השם יתברך. תמה מול טהור. רשע מול צדיק. ימין מול שמאל. מזרח מול מערב, צפון מול דרום, ארץ ושמיים. הכל זה, זה נגד זה. איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא שהולכים על פי התורה שלו, שהיא השלמות של כל החסרונות? איך מתרחקים מהקדוש ברוך הוא? שהולכים נגד התורה שלו. שיהיה הפך השלמות. לכן שאדם מתקרב לחוקות הגויים ומרגיש שם שלם, כמו שנתתי דוגמה, כמו סרטים, סדרות, יציאות, בילויים, כל מיני דברים כאלה שכביכול הם המסמכים, אלכוהול, סמים, ריקודים, הופעות, זמרים, סטנדאפ. אז אתה צוחק שעה. איזה כיף. גם אני אוהב את זה לצחוק. אני גם אוהב להצחיק, אני צחוק עם החיים שלי, אני אוהב את זה. אבל האם זה מה שיגרום לי להיות חזק בשעת מבחן וניסיון בחיים שלי? לא. הסטנדאפ של פלוני אלמוני הוא זה שיחזק אותי בשעת מבחן וניסיון, ובשעה שהקדוש ברוך הוא מנסה אותי, או אני עובר ניסיון קשה בחיים שלי, הסטנדאפ הזה עכשיו יחזיק אותי? אתה לא רק שהוא לא יחזיק אותך, אתה גם תשכח איך לצחוק. מה יחזק אותך? שיעור אמונה של שעה וחצי. שאם אתה תראה קצת סטנדאפ, אתה תצחק. ואם יבוא ניסיון, אתה תהיה עוד תצחק. בזכות מה אתה צוחק בסוף? לא בזכות הסטנדאפ, בזכות האמונה שלמדת השעה. וככה בכל תחום ותחום. זוגיות, שותפות, כל דבר ודבר, חינוך הילדים. רבותיי, בשביל להיות אבא טוב ואמא טובה, צריך לא רק להיוולד ככה, צריך ללמוד להיות ככה. כמה ילדים היום סובלים מהורים לא טובים? שהורים לא אכפת להם מהילדים.
זה לא דור 2-3 אחורה שההורים היו מוכנים למות. אני רואה היום ההורים נוטשים את הילדים, עוזבים את הילדים, לא מעניין אותם הילדים. לא מתייחסים לילדים, לא חום, לא אהבה, לא כלום. למה? הוא כל היום מחפש לאן לטוס, הוא כל היום, דובאי, תאילנד, זה, מרוקו, שמה פה, איפה הוא לא? כל היום מחפש טיולים, ואיפה הילדים? מה עם הילדים שלך? לאן אתה נוסע? איפה אתה הולך? מה אתה מחפש איפה? מה תמצא שם? יש לך רב, תשאל אותו, רבנו, זה נכון לעשות את זה? אני רוצה ככה וככה. כן, זה נכון, אבל קח את הילדים איתך. למה? תחוף את הילדים לכל מקום. למה? שמחר הילדים שלך יהיו סביבים לראות את העולם. הם יצאו לעולם הזה עם ביטחון כוח, עם העיניים שלהם, מילית עליהם אותם באושר ושמחה. הם לא מרגישים רקנות, שהם מחפשים פתאום להתפרץ ולחפש את מה שאף פעם לא מצאו ולא נתנו להם. אז אתה מקבל ילדים שלמים. הרב נתן לי יצא. הרב, לפתוח, לעשות ככה, כן, זה, זה. לא, אני רואה עליך ברוח הקודש, שים כמה שקע. כמה שמת? 600? אה, אני עכשיו רואה יותר טוב. כמה, מה? אתה מוסיף? כל המוסיף? מוסיפים לו, אני אוסיף לך. אני עכשיו, אני אגיד לך, תמיד משהו השתנה אצלי, אני חושב בכלל שאתה צדיק. מה צדיק? אני חיים גויה 22 שנה. יש לי את 4 ילדים, ניקוס וארטיס, גליקריוס ואנדריאנוס. מה באמא שלך? לא, לא, היא לא גויה, יש לנו שמה של יהודיה. זה טעם על זה. איך מכשיר זה? אבל שיש לך רב אמיתי, שאתה בא מתוודא בפניו ידוי דברים. לך צדיק, תודה שאתה עזרת לי. תודה שאתה תומר בי. תודה שאתה עוזר לי כפר עליך. אבל אני אגיד לך את האמת, יהיה לך את הזכות הזאת בעולם, תקבל שכר. אבל אתה תקבל גם את העונש של הגויה. עתיד לבוא, אין לך חלק באלוקי ישראל. הרב, למה ככה? אני עוזר לך, אל תעזור לי, תעזור לעצמך. אתה רוצה אמת? לאן אתה מגיע? לאן אתה הולך? ראיתי אצל הרב, הוא אמר לי, אתה צדיק, אתה תורם, אתה צדיק, השם יאהב אותך, השם אוהב אותך. יום לפני שתמות, תעשה תשובה. ואתה יודע מתי תמות. ואיך השם אוהב אותך שאתה הולך עם גויה בבית? סתם תהיה דוגמה, כן? לכן, מי שרוצה מעין עולם הבא, יתוודא בפני רבו. רבנו, 1, 2, 3, 4, 5, 6. הרב, לאט לאט יטפל בי, הרב יכוון אותי. בא לי אתמול בחור, איך קוראים לך צדיק? אני מושיקו. תקשיב אהוב שלי, אתמול בא לי בחור, מה זה בחור? שלח אותו אליי גדי זיו, כפר עליו, מקרני שומרון. הבחור בא לי אתמול, סיפר לי קצת ככה את מה שהוא עובר בנפש שלו. אמר לי, אני חצי שנה בלי עבודה, קשה לי, אני אשתי, ככה סיפר לי ככה על עצמו. אמר לי, תקשיב צדיק, אתה אדם טוב. ודע לי שהשם רוצה ממך משהו. השם רוצה ממך קצת התבודדות, קצת לדבר איתו. לך תדבר עם השם, תקשיב לי. השם רוצה אותך, השם יתגעגע אליך. לך דבר איתו. הוא הקשיב לי, מקווה שהוא יעשה מה שאמרתי לו. נתתי לו עצה. לך תעשה קצת וידוי, קצת התבודדות. לך תתפלל יותר, תכוון בברכת המזון יותר. תברך על הדברים, ברכה ראשונה, ברכה אחרונה, בורא נפשות רבות. תתחזק, השם נתן לך חוסר במקום שאתה חסר בו. שתשלים את החוסר הרוחני, גם הגשמי. השם ישלים לך ולא יחזיר ממך. יצא כזה בהרגשה טובה. אתה נפגש עם עוד בן אדם, ועוד בן אדם. בא לי בחורה, שיעור רביעי, שלישי שלה בחיים שהייתה. בת 18, פגועה. הבחור שלה בגד והולך עם... מה אתה תקשיבי? גבר בוגד, מי צריך אותו? מי צריך גבר שבוגד? יש לו אישה בבית, יש לו בחורה טובה, בוגד בה, לא מעריך אותך? אני מתרחק מאנשים כאלה. אני סולד מזה. אצלי... נאמנות זה מעל הכל. אני אומר, מי שבוגד באשתו, בוגד בזה, הוא גם בוגד בחבר שלו. כמה צריך, כמה, זה תובנות, זה חיים, מביאים אותך להבין. ואז אתה שומע את זה, ואז אתה מגיע. כמה, אם אתה מתוודא בפני הרב, תבין, אני אומר את זה בהלצה, כן, מכילה. גויים הולכים לרבי שלהם, מתוודים בפניו. יום ראשון בכנסייה, היא אומרת לו, אני נאפתי והייתי. אומר לה, טוב, תראי, על ניוף זה $700, וניקוס, אקונוס, מקונוס, דומינוס, פיצוס, עם גבינטוס ונקניקוס ופסטרמוס. והיא מרגישה הקלה. זהו, התוודעתי בפני הרב. זהו, התוודעתי בפני הרב. התוודעתי בפני הקומר, הבישוף, אני רגועה. עכשיו הולכת בוגדת עוד פעם. יעני, עיר מרגישה נקייה, יעני, אפשר לחתור שוב.
ככה זה גם אצלנו הרבנים, לצערי. אתה בא אליו היום, אומר לך, אני אתקן אותך, הוא יודע שאתה הולך לחזור לחתור. אבל הוא לוקח כמה שקלים לתקן אותך. וככה זה לצערי נהיה היום בחוץ. אני רואה עליך, אני מתקן אותך, אני מרגיש עליך, אני חוש חשבלש עליך. רב אמיתי שאמרנו, איך מתקרב להשם, לעולם הזה, פה מרגיש את העולם הבא בעולם הזה, הולך מתוודא מול הרב שלו, מלטף אותו, חבק אותו, מנשק אותו, אומר לו צדיק, אתה רוצה להגיע לשלמות, רוצה להגיע לשמחה, רוצה להגיע ל... רוצה להגיע לאושר? תתחיל 1, 2, 3, 4 להפסיק. 5, 6, 7, תתחיל להתחיל. תתחיל. אתה תראה יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, אתה מסתכל על המראה, אתה אומר, אי, אני לא מזהה אותו, מי זה? היה ככה, תראה איך הוא נהיה. איך הוא נהיה? וידעו דברים בפני רבו. פעם אח שלו היה מקלל אותו, זה, זה לא. היה נפגע, נכנס לחדר, מסתגר. היום אח שלו מקלל אותו, מה אומר לו? שתהיה, תקלל. שתוק, איזה, אל תענה לי. לא עונה לך. אמא, מה? מה יש לו, השתגע? למה? וואלה, הוא לא, לא עונה לי. הוא הולך לשיעורי תורה של איזה רב פה. מה קרה לך? למה קראת ככה? זה? אני אגיד לך את האמת, זה לא אתה. השם רוצה שתקלל, אתה רוצה להרביץ לי? בוא תרביץ לי. אם אתה מרביץ לי, סימן שהשם רוצה. לא, נראה לך, אני אגע בך? בוא. השתנה אתה. מי היה פוגע בך, היית נפגע. אני אומר לך, מילה היית בוכה. פתאום אתה לא בוכה. לא נפגע. יותר מזה מוכן לקבל גם מכות, בוא. מה, זה לא אתה. מה, החיים שלך השתנו, נראה לך גן עדן. היית יושב, מדוכא. כאילו איבדת משהו, זהו, איבדת, חיים. השתנו, איך איבדת? הכל לטובה. למה יש לך רב מכוון אותך? באת, אז תביא לי דברים. במקום לראות סרט, שהוא פגע באח שלו, אז הוא הלך להתנקם בו, שם לו מטען, בום! דון קורליאון! חי בסרט, חושב שהוא הסנדק. אתה יוצא מהסרטים. אתה חי במציאות יהודית. מה זה מציאות של יהודי? לא, הוא פגע בי. השם פגע בי. השם ככה רוצה. יש לי חשבון עם השם, הוא סוגר איתי דרך הטמבל הזה. זהו. תראה איזה יופי. לפני שנה, נפגעת בחיטה. למה? לא מגיע לי? ככה? היום אותו מקרה. ואיך אתה אומר? וואלה, מגיע לי. השם ככה רוצה כפרה עליו. נכון שזה אולי מטומטם, אבל זה המטומטם הכי בריא. זה מטומטם עם שלוות הנפש. שיעור מאוד חשוב. אני מקווה שאתם הבנתם כמה הוא חשוב. התחזקנו קצת? קריית גת, התחזקנו, בנות. אחים שלי, התחזקנו קצת? קושקוש, התחזקנו? שווה להיות מטומטם כזה, אבל, אה? לא, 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 כפר עליך, התשובה שלך נכונה. לא, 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 התשובה שלך נכונה, שתדע לך, התשובה שלך נכונה. רבי נחמן אומר, רוב העולם חושב שזה... הרי מי זה רבי נחמן? רבי נחמן זה נשמע דוד המלך. דוד המלך שאשתו צחקה עליו, הוא רקד. שתבין, היא ראתה אותו עם כל מה שהוא עובר, הוא היה רוקד להשם. טוב להודות להשם, אבא תודה. היא אמרה, זה מחורפן, זה כל העולם רודף הרב, השם נכנס בו כניסות, מעניש אותו אנשים, תובעים אותו, גומרים אותו, וזה מחייך. צחקה עליו, מה אמר לה, יאללה, לכי, לכי, תהיי בריאה. ואיך היא? מיכל בת שאול, נהנשה בזה. העולם שרואה שאתה עובר ניסיונות קשים ואתה מחייך, חושב שאתה מטומטם. אפילו מיכל בת שאול חשבה שבעלה דוד התחרפן. למה העולם רואה מכה, הוא רוצה את המכה, רוצה תגובה ששובה לה. אחרי מכה צריך לבוא בכי, צער, לא יודע, נקמה, נכון? ואדם אומר, זה לא, זה נראה מטומטם. אבל זה המטומטם הזה הוא הכי בריא. יודע לך, מישהו פעם אמר לי בעל הצעה, אמר לי, אנשים הכי מאושרים בעולם, שהם בטוחים שהם חצי אלוקים והם גם משיח, זה מי שנמצא בשער מנשה. זה המשוגעים. פסיכופתי. למה? המשוגעים מה בטוחים? שהם משיח. לא משנה מה אתה אומר, הוא חייך. הלוואי שכל החיים נחייך, במיוחד אחרי השיעור הזה. להתקרב לרבני אמת. להתקרב לאנשים שיודעים להכיל אותך, להבין אותך, לחוש אותך. לדעת לגעת לך בנפש הרכה שלא לגעת בך, כן, השתבח הבורא. אוי ואבוי, לגעת בך, זה תורידו את היד, השתבח שמולד. אבל לגעת לך בנפש הרכה שלך, לדעת לכוון אותך,
ולדעת בעזרת השם להדריך אותך נכון בחיים. קהל קדוש קריית גת, אני רוצה להודות לכל מי שהיה לו יד והיה לו חלק בשיעור הזה. אני רוצה להודות בעזרת השם יתברך למזמיני הערב פה בקריית גת, למי זה עומרי? לעומרי המתוק, ולכל החבר'ה ששותפים פה לארגון של השיעור הזה. עומרי, איך היה השיעור? כן? אתה שמח בבחירה שבחרתי לערב הזה לשיעור? תודה מותק. השם יברך אותך ואת כל הקהל הקדוש הזה שנמצא כאן, בכל הברכות שבתורה כולם. שני דברים שאני רוצה לומר לכם. אחד, קודם כל, בזכות אנשים כמו עומרי וחבריו שיזמינו אותי לקריית גת היום, אז יש שיעורים לכל עם ישראל שצופה באלפים, עשרות ומאות אלפים, בין בשיעורים מלאים, בין בתקצירים, בין בהפצה. תודה לכם, דו לכם, רבי נחמן נתן עצה הכי גדולה. העצה הכי גדולה של רבי נחמן, ונתתי לכם טובה מזאת, הכי טובה מכל זאת, וזו העצה הכי גדולה. הכי טובה, זו העצה, איזה עצה? הפצה. תפיצו תורה. תפיצו. כל היום, תפיצו תורה. אתם תעשו לאנשים טוב בחיים. אתם תגרמו להם לחיות בעולם הבא, בעולם הזה. אז מה שעשתם פה, הפצתם את התורה כפרה עליך. הפצתם פה את כל התורה. הפצתם פה איך להגיע לנחת בזכות התורה. והלוואי שאחרי השיעור הזה, גם החבר'ה פה, עשרות שנמצאים פה בקירת גת, והמאות ואלפים שיצפו בבית בשיעור הזה, בזכותכם יגיעו למעין עולם הבא בעולם הזה, אמן ואמן. מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה לקירת גת, ולהיות חלק ממי שמתאר את כל האווירה הרעה בחוץ, ומזכה את הרבים, ולזכות את הרבים, ולהגדיל תורה ולהדירה, ולזכות את עם ישראל, להמשיך את השפע הזה משמיים עלינו, ולזכות לנחת רוח, לזכות לשלוות הנפש. מי שרוצה להזמין שיעור תורה פה בבית, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לכל מקום, אצלו בבית, לבית כנסת, לכל מקום בארץ ובעולם, אפשר להזמין במספר 052-977-1033. קריית גת, יש לי שיעורים באזור שלכם בקרוב, המון. מי שרוצה לדעת מתי יש שיעור, בכלל איפה שהוא גר גם בבית, ורוצה להיות מעודכן, יש לנו קבוצת וואטסאפ חדשה שכבר שבועיים פועלת. בקבוצת וואטסאפ הזאת אנחנו מפרסמים כל יום מוסר יומי. למשל היום, אני אקריא לכם מוסר יפה של היום, שפורסם היום, שזה כל יום מתפרסם מוסר יומי. היום בקבוצת הוואטסאפ הזו התפרסם המוסר היומי, שבעזרת השם זכיתי להביא כל יום מוסר מההבנות והתובנות של החיים שעברתי. היום היה המוסר היומי למי שמקבל מוסר יומי, והמוסר היה כזה. אנשים בודקים מה הם מכניסים לפה, אבל שוכחים לבדוק את מה שחשוב הרבה יותר מזה, וזה מה הם מוציאים ממנו. לפני שאתה בודק מה אתה אוכל, תבדוק את מי אתה אוכל. כל יום מוסר יומי בקבוצת הוואטסאפ שלנו ובערוץ הטלגרם שלנו. אז מי שרוצה להתעדכן תמיד איפה נהיה, איפה מתקיים שיעור היום, מחר, מחרתיים, לוז שבועי, לייבים שיוצאים, תקצירים שיוצאים, מוסר יומי, הכל יש לנו בשני מקומות. מקום אחד זה בטלגרם, ערוץ הטלגרם. אתה עושה חיפוש, הרב רונן שאולוב שליטה, ואתה מתחבר לערוץ הטלגרם שלנו, ערוץ רשמי, ראשון לכל העדכונים. ויש עוד מקום, וואטסאפ לגברים ונשים בהפרדה, בנפרד. מי שרוצה, ישלח הודעה על המספר שאני אתן, ויחברו אותו לאחד הקבוצות, מה שאתם שייכים, בעזרת השם. המספר להתחברות והצטרפות לקבוצת העדכונים בוואטסאפ הוא 050-90-80-9-8-9. קהל קדוש קריית גת, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ולפרח בן תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען זדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.